פטריק וחבריו. צבעים וצורות. איזה כדור אדום ויפה! או, והנה מגיע פטריק. לאן הכדור שלך נעלם, פטריק? פטריק המסכן, הכדור שלו התעופף הישר אל תוך ערימת הצורות. פטריק, איך תמצא את הכדור שלך עכשיו? פטריק מספר לג'ולי שהוא איבד משהו בתוך ערימת הצורות. אתה מחפש את הכדור הצהוב הזה, פטריק? אתה מחפש את הקובייה האדומה הזאת? שלום, אייבן, שלום, סם, שלום, בובי. פטריק מספר להם את הבעיה שלו. הכדור שלו עבד בתוך ערימת הצורות. מעניין מה הם עושים. תראו, הם מחלקים את הצורות לפי צבעם. או, כמה נחמד. האם פטריק מחפש משהו בצבע כחול? אולי משהו ירוק? או משהו צהוב? פטריק המסכן, הוא עדיין לא מצא את הכדור האדום שלו. או, יכול להיות שלפטריק יש רעיון? פטריק סידר את כל הצורות האדומות לפי צורתם. אולי אתה מחפש פירמידה אדומה? קובייה אדומה? כדור אדום? כן! אתם רואים אותו? אתם רואים אותו? הנה הוא! או, פטריק, אנחנו כל כך שמחים בשבילך. או, לא! או, אל תדאגו, חברים. עכשיו שאתם יודעים כיצד לחלק את הצבעים ואת הצורות, תוכלו בקלות למצוא את הכדור האדום, נכון?
פטריק וחברים היא הפקה של K-Kids.